טוב חברים, אז יש לנו מסתבר מתחזים שפתחו דף שמנסה לשווק גם פרויקט בשם רמדה שלא קיים בכלל. אז שימו לב מה צריך לעשות. נכנסים, מעתיקים את הכתובת הזאתי, נכנסים לדף פייסבוק, עושים הדבק, נכנסים לדף של המתחזה, 3 נקודות, דווח על הדף, משהו לגבי הדף הזה, פרופיל מזויף, מתחזה לעסק, ופה לאיזה עסק הפרופיל הזה מתחזה, אתם נכנסים פשוט לקישור השני שלנו, עושים מעתק קישור, חוזרים לכאן, הדבק, לוחצים בצד, בוחרים אלסון גרופ הבא, ושליחה. הבא, וסיום.